רוצה להסביר לכם את הפרויקט שבניתי. פרויקט זה מוצא זליגה בארון חשמל. כאשר הפחת קופץ ב-30 מילי אמפר, ואנחנו לא יודעים בין כל הפיוזים האלה היכן יש תקלה. אז בכל זאת יהיה איזושהי זרימה בחוטי ההרקה. כאשר יש זרימה בחוטי ההרקה, אנחנו חיברנו לכאן חיישנים שבאמצעות שדה מגנטי קולטים שינויים בזרם. השינויים האלה עוברים למערכת הזאת שממירה את הכל מאנלוגי לדיגיטלי, כאשר האות הדיגיטלית עוברת לבקר, שתפקידו לבקר על כל המערכת הזאת ולתת את האותות לתצוגה ולהגיד לנו היכן נמצאת התקלה. לתצוגה הזאת יש שתי אפשרויות ברירה, אפשרות ברירה נתונה ואפשרות ברירה מקסימלית. עכשיו נבצע הדמיה. כאשר הזרם יגיע יותר מ-30 מילי אמפר, אנחנו רואים שנדלקה נורה אדומה, והיכן נמצא הבעיה גם, ואנחנו מסוגלים כאן לראות את הזרם המקסימלי. מכיוון מהמצב הזה אפשר להבין שהתקלה נמצאת פה. זהו. עמל לדידי בירושלים מציג פרויקט גמר תשע"ה המגלה זרמי זליגות בקווי הרכות בלוח חשמל. יש מקרים שהפחת קופץ אחרי זרם זליגה של 30 מילי אמפר, זרם זורם דרך ההרקה. מה שאנחנו רואים כאן, כאשר הפחת שלנו קופץ, יש לנו זרם באחד המולכי ההרקות, דרך החיישנים של השדה מגנטי אנחנו נזהה באיזה קו בדיוק זורם הזרם. הכל נכנס לנו לבקר המעבד את כל הנתונים ושולח לנו את הנתונים לתוך תצוגת LCD. סכמת המלבנים, כמו שאנחנו רואים פה, כן? שיש לנו קווי הרכות, חיישנים במקביל, הולך למגברים ומשווים ול-A to D, דוחפים, נכנס הכל לבקר, ומהבקר נותן לנו את התצוגה, ובמקביל ה-A to D מעבד לנו את התמונה לתצוגת LCD. יש לנו את התרשים החשמלי שלנו, האלקטרוני. כמובן, יש לנו אחר כך את התרשים בקר שלנו, שהוא מעבד לנו את כל הנתוני דאטה שלנו.